זה מצלם? זה נראה לך פריים טוב כך? כן? כן. עמרי? הוא לא יודע, לא רצה אני צריך לדבר. סתם, דוגרי. כל העניין הזה. לא זה רחוק מהם. את מצלמה. אני יודע, אני גם מרגיש ככה. אני ממש מרגיש את המצלמה הזאת כאן, אתה יודע, את על הפנים שלי. בואי, שנייה, בואי נעשה איזה ניסיון. תשכי ככה. נראה לי שזה לא כל כך מנומס בפרם. מנומס זה סבבה, אכפת לך שזה מנומס. גם ככה אתה יוצא מניאק בכל הסיפור הזה, אתה צריך לראות לו מזמן. אני לא יוצא מניאק. אני לא יוצא מניאק, זה לא נכון, אני יוצא... אתה מדבר עכשיו כאילו שמישהו שמקשיבים לך, אני יודעת איך אתה מדבר כשאתה לא מדבר, כשאתה מדבר איתי לבד. את צריכה לדבר שני תוך לבד. אתה עכשיו מדבר כאילו שיש פה עוד אנשים מסביב, אתה צריך להרשים אותם. לא יודע, אז מה, איך אני מדבר כשאני אקטור? הנה, זה לא כמו שאני... הנה, כן, אני יודע, אני לא מצליח. סחטק! הוא סחטק על כל העניין הזה. הנה, גם עכשיו. נכון, לא מצליח. אתה מקלל בתשומת לב. לא יודע, למה אני חושב שבכלל, כי מעולה כל הרעיון הזה ש... אני מוכן לדבר איתי, אבל, ולא על טלפון אנשים מסביב פה. אני לא מבין. אבל איתי, אין פה אף אחד. אין פה אף אחד, די, כולי, דלקתי את זה, זה מה, תביא את המאחורה. קיצר, למה אני חושב שבכלל כל הרעיון הזה עלה? כי כשצילמתי פעם שעברה לבד בבית, אז כאילו אמרתי, עד היה שם איזה קטע שדיברתי כאילו עלייך, אלייך, יעני. שאמרתי, יעני, שאת כאילו לא מבינה איך... כאילו, איך יכולתי, גם את וגם דעת אבי, כשהוא דיבר איתי, אז כאילו, אמר לי שהוא לא מבין איך יכולתי, כאילו, איך יכולתי לעשות את זה, ואיך... לא יודע. שכאילו, שהייתה לי בחירה. כמו שאני אמרתי. כמו שאת אומרת, זו הייתה לי בחירה, ואני טוען שלא הייתה לי בחירה, ועל זה בעצם אנחנו רבים פה עוד דרך רשייה, כמו שרבנו עם גל, ו... ואיך זה נגברו לזה ביומיים. אפשר? כן? זה רץ? אוקיי. ככה הסרט מתחיל, אוקיי? דמות לא מזוהה עם ברדס אטום, יושבת מול המצלמה ומחכה שהצוות מסביב יגמור את העבודה ויגידו לה שהכל מוכן ושאפשר להתחיל. ואז כשאומרים שאומרים שהמצלמה רצה והכל בסדר, אז הדמות לוקחת נייר ומתחילה להקריא את העדות. ואז ערב אחד נסענו על 443, וזה היה עוד בתקופה שירו ב-443, היינו בדרך לעצור איזה מבוקש, וככה הדמות קוראה איזה משפט שניים, ואז הוא אומר, טוב, תשמעו, זה בלתי אפשרי ככה. יעל, בואי נעשה חורים. ואז נכנסת יעל, הבלבישה, ועם מספריים קטנות, היא עושה חורים לעיניים. ולפה. יכול להיות שבשלב הזה פתאום ייכנס מיכאל, הבן הקטן שלי, יבוא מהעומק שם של המסדרון, מהחדר שלו, ויסתכל בפליאה על מה אבא שלו עושה הפעם. הוא יודע, הוא מכיר כבר את זה, אבל בכל זאת הפעם זה מוזר מהרגיל או זה.
או שהוא יישב שם ברקע ויסתכל עלינו על חבורת המפגרים המבוגרת. קיצור, יכול להיות שיהיה שם משהו עם מיכאל, ואז הדמות תמשיך עם העדות, ואז עצרו את האוטובוס שלנו, שאני לא זוכר בדיוק לאיפה הוא נסע, והוא עמד איזה שעתיים, וכל המפקדים שלנו היו במרסים, ובסוף נסענו לאיפה שישב גדוד ב-605, ותראו, זה פשוט בלתי אפשרי לנשום ככה. והדמות מבקשת שיעשו גם חור לאף, כי זה פשוט... והוא ממשיך. ואז נכנסנו שם לחדר תדריכים, והמפקד שלנו עלה למעלה, ובינתיים למטה נודע לנו שהיה איזה פיגוע, והרגו 6 חיילים במחסום, בליל ערפל. בשלב הזה הדמות פשוט כבר לא יכולה יותר, והיא מורידה את הברדס, ואנחנו מגלים שזה הבמאי, הוא מזיע מאוד, ואדום, וכולו... זה אומר, טוב, תשמעו, אני לא... אני מוצא, לא חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה ככה, זה חייבים למצוא פתרון אחר, זה פשוט, זה לא דרך שבן אדם יכול לתת עדות. ועכשיו, בשלב הזה, אתה, שם יהיה פסנתר, ואתה תיכנס, ואתה מתיישב על הפסנתר, ואתה כאילו סאונדמן, כן, עם אוזניות ומיקרופון, ואתה מתיישב על הפסנתר ומתחיל לשרבט איזה משהו, ובעצם מפה והלאה, אז זה הכל מוזיקה. זאת אומרת, כל הפעם שאנחנו חוזרים לסלון, לבית של הבמאי, אז הכל בשירים, וזהו, ולא יהיו יותר דיבורים. הנה, ואם האישה של הבמה היא נכנסת, זה לא מפריע, אם הבן שלו יושב ברקע, הכלב, הכל בסדר. שלום, מוטי. אין לך מושג איזה טיימינג הבאת עכשיו. לא, להפך, אני כל הזמן התפללתי שמיכאל ייכנס, שאת תיכנסי, כי זה חלק מהסצנה שאני עושה. מה? לא, הנה, אני אשים לך כמו שעשיתי לי, אני אשים לך ברדס על הראש, תסתכלי. צילמתי את עצמי עם ברדס על הראש. את רוצה? התגייסתי ב-99 אחרי שנת שירות בנוער עובד ולומד. נכנסתי לסיירת יעל, הייתי שם... זה מסלול של 1.8 של אימונים. אז אחרי זה, עד סוף השירות בתור לוחם. אז זו יחידה מאוד מאוד קטנה. כאילו, יחידת אליט, ויש איזה... כאילו, יש כל הזמן תחושה שעומדים להעיף אותך. ככה זה עובד ביחידות אליט. כל הזמן חייב להיות כאילו, the best בשבילו לעוף. והמסלול בגדול הוא מתחלק ל3 חלקים, נגיד 4, אני חושב, אני כבר כך זוכר. יש טירונות שהיא טירונות רגילה, שעד בסוף הדבר הזה לוקחים אותך לטירונות יחידה. זה כאילו, 9:30 שאנחנו בתוך יער, רק ה-20 חבר'ה האלה, בשני אוהלים, חיים, כאילו, בשני אוהלים, והכל מתנהל שם. נגיד, 99% השפלה וטרטורים, ואחוז אחד של סדאות. נגיד, פולשקאב כאלה, קדימה הסתער, 1, 2, 3. כשבעיקר מה שעושים בכל התקופה הזאת זה המון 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 מסעות עם משקלים. בסיס שלי, ממש לקראת סוף המסלול, סחבתי 100+ משקל גוף. כאילו, סחבתי את עצמי לשבוע. כאילו, הרעיון היה לסחוב כמה שיותר, הייתה תחרות פנימית כזאת, אני הכי חזק. ואני זוכר שרציתי להעלות את המשקל של 82 קילו, כאילו הייתי אוכל כדי להתנפח, להיות 82 קילו, כדי שאז יעלה לי האחוזים ואני אהיה כאילו בסוחבים הכי, הכי רציניים, כאילו. תגידי, את כועסת עליי? מה? את כועסת עליי, את מה שעשיתי.
מה זה אינטרוויו? איך להסתכל לשם שאני רואה אותך פה? מה, אני אמורה לענות על זה? באמת? מה, אם היא פרסת עליך? עכשיו לא כל כך, אבל כעסת, כאילו... לא יודע שאנחנו מדברים על זה, אז כן. כאילו לא, אבל... לא, אני לא יכולה עם המצלמה הזאת פה. אני לא יכולה להגיד לך באמת, כי אני יודעת שאתה תיעלב בזה. אתה אולי חושב שלעכשיו זה טוב בשביל הסרט, אבל... בהתחלה שסיפרת לי על זה, אז כן. לא עצרת. למה לעצור? סתם, זה מוזר לי פתאום לדבר על זה, זה לא קשור לכלום עכשיו. כן, אבל אני לא יכולה פתאום לדבר על זה עכשיו ככה. באמצע הבוקר, כשכואב לי הגרון בהודו. היי, ביקשתי לך לעצור את המצלמה. אני לא מפגר, אני יודעת שהאור האדום דולק זה דולק. בעצם מאז השיא של לבנון, שבו היו מניחים קצת מטענים וכאלה, היחידה לא עושה שום דבר. הלוחמים, בעיקר מה שהם עושים, זה נמצאים בחדר כושר או רצים כאילו. זה 99% מהפעילות שלנו. רואים מלא הצגות, הולכים לתרבות יום א', הולכים למשחק של מכבי כל שבוע. בקפיאות, קבלים כרטיסים חינם, לא עושים כלום. ומדי פעם מזניקים אותו, כאילו יוצאת איזו תוכנית כאילו, ומתחילים להתאמן לתוכנית הזאת בשיא הרצינות, לפוצץ איזה בית פה, לעשות איזה משהו שם, ודוגרי לא קורה. כל הזמן זה מבוטל ומבוטל ומבוטל. עד שהתחילה אינתיפאדה בעצם. ואז היחידה התחילה, כשאני כבר עליתי לוחמים, היא התחילה לחפש ג'ובים. היא הבינה שזה לא יבוא, והתחלנו להסתובב ולחפש אותם פשוט. מה זאת אומרת? אנחנו נסענו לבית ג'אלה. די מהר המגדים שם הבינו שיש להם איזה 20 ומשהו, פלגת לוחמים שלמה, מאוד טובה, שאין לה מה לעשות. ואפשר לתת לה כאילו את כל הבררה של הג'ובים, כי הם כל כך להוטי קרב ורוצים... כאילו רוצים להרוג, שהם יעשו הכל. ואחרי בית ג'אלה חזרנו עוד הפעם ליחידה, והתחיל איזה, בתוך היחידה, כאילו, זו תחושה נורא קשה, שכולם מסביבנו תורמים, כאילו, המון, ועושים עליהם אלה דברים. ואנחנו, יחידה כל כך איכותית, לא עושה כלום. זה קטע צהלי. כל אחד, בכל יחידה, והוא ביחידה הכי טובה, הם הלוחמים הכי טובים, המבצעים שהם עושים, המבצעים הכי מדהימים בעולם, כל אחד הוא צ'אק נוריס, כאילו, כל אחד. וגם אנחנו, והיה איזה, וזה תסכול נורא נורא גדול, לראות שאתה עם כל הטררם הזה,
אתה יושב בבית, יושב ביחידה, וכאילו, ומעונן על עצמך. רצים? זה רץ? טוב, סבבה. הסתירו את פניו על מנת שנוכל לדבר איתו. השאירו חור לאף ולשתי עיניו שנחוש בחיוך שלו. שאני כל הזמן מתבלבל בו, ולא סתם, כי אני פשוט לא סוב... המילים שם, אני לא אוהב אותם. אתה כתבת אותם. אני כתבתי אותם, ואני... כן, אז אני אחתוך את הברידים. אני מחכה שזה יקרה? כן, שמע, זה לא משהו. טוב, אבל בוא נעשה את זה. נשאיר את זה ככה. יש, לא סיבה. ונעבוד על זה אחר כך. טוב? כן. בוא ניקח את זה יותר קל גם. יאללה. סתיר, הסתיר את פניו על מנת שנוכל, יותר כזה דיבורי. הסתיר את פניו על מנת שנוכל לדבר איתו. יאללה, בוא נעשה. יאללה. טוב, לאן היום? לאותו המקום, אבל הפעם באמת, ההנחה שלי היא שאתה ביררת איפה זה. אין לי, לא, אף אחד לא יודע. גם לא הוא. אז בלעדיי שום דבר לא זה? לא, גם הוא לא ידע, אני צריך לתפוס את הבחור שחשבתי, והוא לא ידע. טוב, אין ברירה, אז מזל שאני פה. נו, מה אתה גילית? הנה, זה פה. אנחנו היינו אז ב... היינו בחלמיש. כן. וזה בדיר הסודן? הנה, דיר הסודן, זה ממש... אנחנו מחלמיש, צריכים לנסוע לכיוון עטרת, ואז שמאלה. לא הרבה, זה ממש כלום אחרי. איך אתה יודע שזה בדיר הסודן? הייתי, מצאתי טביעות אצבעות שלך עכשיו. תפסיק. לא, ברצינות. דיר סודן נמצא על רכס. זה נמצא כאילו ב... דיר סודן זה יישוב גבוה, הוא נמצא על רכס. וזה בעיה.
תראה, גם יכול להיות שזה טעות. יכול להיות שאני טועה. שלום. יש בזה משהו נורא ממלא, כאילו, להיות רוני מסיירת יעל, או דני ממתכל, או רוני טייס. יש בזה משהו נורא חזק. היום אני רוני, אני טייס F-16, מעניינים, כאילו, זה בדמיון הגברי שלי, אני מזיין בחורות כמו, כאילו, אני סופרמן. עכשיו, כל הזמן חיפשנו את הדרך, כאילו, את המקום שהוא מצדיק את העניין הזה. כאילו, היה לנו מלא רצון להתעכל, או לעשות איזה משהו נורא דרמטי. ואז אנחנו מגיעים למשהו שהוא כמו הסריקות מבית לבית האלה. זה כאילו, מהבוקר עד הלילה, חלק מהדברים זה רק בלילה, אתה כאילו מגיע לאנשים, דופק להם על הדלת, יפתח אל בבד הג'יש, נכון, ג'יש זה, פותחים לך את הדלת, טק טק טק, אתה נכנסים שישה אנשים או שבעה אנשים עם נשקים, מושיבים את כולם בחדר אחד, על הברכיים, את כל הנשים, את כל הזה, מתחילים, לוקחים אחד מהם, מתחילים לעבור איתו חדר בבית ולחטט לו בחפצים. וכאילו, נגיד, היחידה שלי, הצוות שלי, 12 חבר'ה, מיטב בנינו, באמת, חבר'ה טובים אחד-אחד, ערכיים, באים לתרום וכאלה, אז ביום ראשון אתה נכנס לבית ואתה מזיז להם את הבגדים בעדינות, ואתה מסתכל להם בתוך הדפים, ואז אתה מחזיר גם את הכל, ואתה מדבר אליהם נורא נעים ונורא זה, וביום הרביעי אתה כבר צועק, דוחף אותם, כאילו, מפשפש בהכל, לא מסדר, לחוץ מכל תזוזה. עכשיו, זה קורה כי יש שחיקה אדירה של העניין הזה. כל הזמן מפמפמים לך שבבית הבא יש את המחבל, הבית הזה תהיה את ההתקלות, הבית הזה, ואתה גם מת שזה יקרה. כאילו, בהכנה, לזה אתה, בשביל זה עשית שנה 8 מסלול, בשביל שמישהו רק יעז להרים עליך איזה נשק, ננשח אותו, כאילו, אנחנו נהרוג אותו, רק שיעז. הצטרפנו לנחשון, לכבוש איזה קסבה באיזה כפר. ואנחנו בתדריך לפני, והמ"פ של נחשון אומר לנו, הולכת להיות לחימה מאוד מאוד קשה. חלק מכם לא יחזרו הביתה. הולכים להיות הרבה עריות. כאילו, תמיד תיזהרו לראות בזה. כאילו, באיזשהו שלב, בתוך כל הסיפור הזה, ההוראות פתיחה באש היו ילד עם אבן. ילד עם אבן היה מותר לראות. יש חיה. יש חיה, בטח. כאילו, כשאומרים לי, הולך להיות לחימה נורא קשה, חלק מכם לא יחזרו הביתה, תראו בכל מי שמאיים עליכם, אני רואה בכל מי שמאיים עליי, וכולם מאיימים עליי. כאילו, כל גבר מעל גיל 5 הוא סיכון, כאילו, אתה ככה, זה התחושה שלך. בוא? יכול להיות לנו. שאלת... ברוך הבא. מנואל אל טריק אנ דיר סודאן, דיר הסודאן. נאי. נינון? עדת אל ימין. עדת אל ימין? כן. שוקרן. שוב תרבתי? Which way is it to Zulu? לא אין לסבב. נראה לי.
עכשיו פה לא מסתדר לי. לא מסתדר? אבל אולי אני טועה. פשוט הכפר הזה הוא כאילו גבוה לי מדי. אבל איזה מצב שני שלו, אני לא יודע. כאילו, דוגו, מה אני אגיד לך, אני נראה, אני... כאילו, אני... עכשיו אני נשאר עם התחושה שאני מרגיש מה שהיה אפשר לפעול אחרת, שהייתי צריך לפעול אחרת, ושכאילו הייתי תיאורטית מספיק חזק לעשות את זה, כאילו אין לי מה... כאילו, עכשיו אין לי מה לעשות, כאילו, אלא לחיות עם רגשי אשמה. כאילו, אני... כאילו, כל מה שנשאר לי לעשות, במקום שלך בעצם, כל מה שנשאר לך לעשות זה... זה כאילו... רק להחיות לי את הרגשות אשמה האלה, את מבינה? היה איזה עמדת ירי שממנה היו יורים כל הזמן על, על מוצב של, של צה"ל, כאילו, על איזה עמדה של צה"ל. וכאילו לא הצליחו, זה היה במין זווית כזאת שלא הצליחו לראות עליהם בחזרה. ואז הוחלט שכל מה שהגן עליהם זה מין שקי מלט גדולים כאלה. החליטו לשים שק מלט ממולכד אחד. ושלחו שני חבר'ה מהצוות שלי להתאמן על ה... לשים את השק מלט הזה, זה עבודה יחד עם הנדסה. והם התאמנו לשים את הסקמלט, ובא היום והם שמו את הסקמלט. עכשיו, לפני זה, הבחור הזה מהצוות שלי, הוא אמר להם שיש בעיה מאוד מאוד גדולה, כי לא רואים מה קורה. כאילו, בשביל להפעיל אתה חייב ללחוץ על איזה כפתור, אבל לא רואים, אין קשר עין. אז בעצם אי אפשר לדעת בדיוק מתי להפעיל את זה. ואז החליטו, בניגוד להמלצה של היחידה שלי, כאילו להמלצה של, של הבחור הזה, החליטו לשים שם מטען טלטול. מטען טלטול זה אם אתה נוגע בדבר הזה, אז זה עובד ומתפוצץ. ושמו את המטען עם המטען טלטול והפעילו את הכל, ויום אחרי זה חמישה ילדים בדרכם לבית הספר, ארבעה ילדים בדרכם לבית הספר, עלו על הדבר הזה והתפוצצו כולם, ארבעה אחים. נהרגו. שמישהו ימחול לי על כל העניין הזה. ואת לא מוכ... ואת כאילו... נורא רציתי לקבל מחילה באיזשהו מקום פעם, אני סיפרתי לך את זה והכל הריפים, וכאילו לא מחלת לי. את מבינה? את לא מוכלת לי. ואני צריך... כאילו אני מבקש מחילה באיזשהו מקום. אני ואת לא מוכנה למחול לי. אבל אני, שוב פעם, היום אני כן מוכנה, אני יכולה למחול לך. אני גם באמת מבינה את המקום הזה שיהיה לך את הצורך הזה לקבל מחילה, כי... כי נראה לי שזה ממקום, זה באמת כמו שאתה אומר עכשיו, מכילה. לפני כן לא השתמשת בכלל במושג הזה מכילה. מכילה זה כאילו, אתה עשית משהו ואתה אתה מצטער עליו ואתה אתה מבקש את הסליחה של מישהו, אתה רוצה שמישהו יבין שאתה מצטער על זה. ופעם זה לא היה ככה, כשאנחנו דיברנו על זה פעם ראשונה, אתה רק רצית שאני אבין אותך, שאני אוכל לחבק אותך ולהגיד לך, אני מבינה איך הגעת למקום הזה ואיך עשית את זה, ו... אמנם זה לא בסדר, אבל היום ממקום שאתה בוגר ומבוגר ורואה את זה, אז בסדר שעשית את זה כי היית קטן וטיפש. ואני לא הסכמתי לקבל את זה, ואני עדיין לא מסכימה. אני...
המחילה שלי מהמקום שהיום שבתור בן אדם בוגר מסתכל על זה מלמעלה ו... ומבין מה קרה ו... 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 כועס על זה ושונא את זה ו... אתה מבין מה אני אומרת? ואני, המחילה שאני יכולה לתת לך זה להבין את זה מבחינה פסיכולוגית, איך בן אדם מגיע למצב כזה, אבל שוב פעם, אני, לא, כאילו, אולי זה נשמע מתנשא, אבל אני יודעת שאני, מה זה אני יודעת? אני מאוד מקווה שאם אני הייתי בסיטואציה הזאת, הייתי פועלת אחרת. ואז זה ערב אחד, אנחנו יוצאים לעשות, לעשות צריקות בבתים, למצוא אמצעי לחימה, אז ישבנו במחנה עופר על 443, זו תקופה שעוד היו יורים מ... מ-443, ו... ואנחנו עושים בדרך, בדרך פתאום עוצרים את כל האוטובוס שלנו, שאני באמת לא זוכר לאן נסע, ו... ומשהו קורה, אנחנו לא כך ברור לנו מה קרה, האוטובוס עומד לשעתיים, ואז כל המפקדים שלנו במירסים, ואז אנחנו נוסעים לאיפה שישב גדוד 605, תקן אותי אם אני טועה, נראה לי איזשהו גדוד של הנסה. ונכנסים לשם לחדר תדריכים, ועולה המפקד יחידה שלנו למעלה, ואנחנו מחכים למטה, ומגלים בזמן הזה שהיה פיגוע, והרגו שישה חיילי הנדסה במחסום שהיה. וירו בהם מטווח קצר מאוד, כאילו מכמה מטרים, בליל ערפל. והמפקד שלנו יורד למטה, ומספר לנו שאנחנו יוצאים לפעולת נקמה. כאילו, עין תחת עין, הרגו לנו שישה, אנחנו הולכים להרוג להם שישה. ומהר מאוד הוציאו לנו מפה, והראו לנו איזה מחסום, שהרעיון היה שנגיע אליו בלילה, ועל הבוקר שפותחים את המחסום, נחסל את כל השוטרים הפלסטינאים שנמצאים במחסום, כל החבר'ה שמפעילים את המחסום. ואותו דבר התרחש בעוד שלוש מקומות שונים, עם יחידות אחרות, צנחנים, מגוז, ועוד חבר'ה של הנדסה. אפשר להתחלף איתך במקום? לא רוצה. טוב, בתיאבן. תפרי לי שנייה את הסיפור שלי. מה, להרוס לי את האוכל? כן. מה זאת אומרת לספר, אני לא מבינה. תפרי, כאילו, תראה. כאילו תפרי לחברה שלך על משהו שאני עשיתי. ראית עוד פיתה? לא, אני לא מבין, יש כל. בוא ניסו לכם. תכף. כשהיית בצבא, ואז איזה לילה לקחו אתכם. באמצע הלילה, מתוך שנה נראה לי. ולא ידעתם בדיוק לאן, רק אמרו לכם, אנחנו עושים. זה לא נימוסי לאכול ולדבר ביחד. אתכם על אוטובוסים, ואז רק אמרו לכם, אנחנו יוצאים לפעולה, פעולת נקמה, אנחנו הולכים להרוג ארבעה פלסטינאים. ונראה לי לא שאלתם יותר מדי שאלות, והייתם כולכם חדורי מטרה, וכזה, אפילו התרגשתם ו... ושמחתם מזה שאתם סוף סוף הולכים לממש את החלום הרטוב שלכם ולהרוג ערבים. ואז הגעתם לאיזה מקום שלא ממש ידעתם מהו.
נדמה לי שזה היה... אני לא זוכרת איך קוראים למקום הזה, אבל נדמה לי שזה היה... כאילו קצת שכוח אל כזה, לא היה שם יותר מדי דברים חוץ מעמדה של שוטרים פלסטינאים. ושמשם ידעתם, כל מה שדעתם, שמשם יצאו המחבלים, אוקיי. פשוט יום לפני כן, יצאו מאותה עמדה, או מהאזור שם, מחבלים, והרגו שני חיילים, אני חושבת, או חמישה חיילים. שישה חיילים, הרגו שישה חיילים. ואז נתנו פקודה, שנראה לי שזה היה אפילו מי שהיה בזמנו... מה הוא היה? הרמטכ"ל, הוא נתן את הפקודה הזאת, ואתם פשוט נשלחתם להרוג ארבעה אנשים... במקומם. זה פשוט כל כך אבסורדי, אין לי את המילים הנכונות והמדויקות לתאר את זה, אני לא יודעת. זה קרה באי שם, אל תביא את זה הנה. אל תביא את אי שם. סיפור על אחד חייל הוא חונך והפנים ששייך הוא לטובי הבנים הוא טופח להמתין שרק יתנו לו יתנו לו פעם להסתער קצת להסתחרר עוד מעט משתחרר אז אמרו קדימה רוץ ודהר רוץ בבקעה רוץ בהר שרק יתנו לו יתנו לו פעם להסתער זה היה המחסום הזה שלו, הלכתם. מחסום שאין לי מושג. אני לא זוכר איפה הוא היה. רגע, רגע. איך זה יכול להיות שאתה הולך לפעולה שעוד נדרש ממך לעשות בה ככה וככה וככה, ואין לך מושג אפילו איפה זה? כן. אני פחות או יותר את כל ה... את כל המקומות שהייתי בהם, והייתי בהרבה עוד מקומות, ואת כל הפעולות, אין לי שום מושג איפה הייתי. הייתי מגיע, כשהאינתיפאדה כבר התחילה, והיינו עובדים הרבה מאוד, הייתי מגיע ביום ראשון לבסיס עם התיק שלי וכל הבגדים, נכנס לחדר שלי בצבא, הולך לישון, היו מעירים אותי, אומרים לי, רוני, בוא, הייתי לוקח את הווסט שלי, לוקח את הקרית שלי, נכנס לתוך האוטובוס, שם את הקרית, הולך לישון, מתעורר באיזה מחנה צבאי, יורד, עולה על נגמש, שם את הקסדה, הולך לישון, מתעורר בתוך איזה כפר ערבי, יוצא החוצה, עושה את הפעולות שהם צריכים, חוזר לנגמש וככה. כאילו, היו מקרים שלא היה לי מושג אם כשיצאנו מבסיס, פנינו ימינה או שמאלה, כאילו, אם היינו הולכים לחברון לכיוון ג'נין, היינו נוסעים לכיוון עזה. כאילו, לא היה לי שם של מושג. עכשיו... מעניין אותך ללכת למקום הזה? לא מפחיד אותי. אין לי בעיה לנסוע לשם, זה לא העניין. כאילו... לא עולה בדעתך האפשרות... לא עולה בדעתך האפשרות שתבוא לשם ומישהו יקלוט את הפנים שלך? או, זה כבר... שנייה. זה כבר סוגיה אחרת. כי זה מאוד מפחיד אותי, כי בכל הרעיונות שעשיתי, ונגיד עכשיו זה פעם
ראשונה, המקום הראשון שאני מוכן להצטלם בו, וגם בו אני רוצה שתשתשו לי את הפנים, כי אני מאוד מפחד מזה. גם מזה שמישהו החליט להתנקם בי, שזה בעיניי מאוד מאוד פשוט. זה מאוד מפחיד לי שמישהו החליט לי, שמישהו שאבא שלו היה במחסום הזה, ואני יריתי בו, שהוא החליט להתנקם בי מצד אחד. ומצד שני, אני חושב שמה שעשיתי הוא פשע מלחמה. ואני מאוד מפחד מזה שאני יום אחד ארצה לנסוע ללונדון ויעצרו אותי. ויעצרו אותי ויעמידו אותי למשפט. אבל אין לך את הדבר הזה של... שאתה חולם בלילה שאחד האנשים שהרגת, הוא נמצא שם וקולט את הפנים שלך. לא, אני בכלל, באופן כללי, אני בהדחקה מאוד גדולה של כל העניין הזה. כאילו, אני גם, אני מנסה לחקור את זה מאלף ואחת מקומות, אבל בגדול אני באיזה קהות חושים, קהות חושים נורא גדולה, או קהות רגשית נורא גדולה. כאילו, לא מפחיד אותי ש... אולי אני באיזה סוג של הכחשה, כאילו, לא מפחיד אותי שמישהו יראה אותי ויזהה אותי ויקרה משהו כזה. אני גם לא חולם, אני לא חולם על זה, הפנים של האנשים האמיתיים לא עולות לי בלילה, זה מה שלא קורה לי. אני הרבה יותר זוכר את החבר שלי. יש לך שיכרון של הפנים שלה? של אחד, כן. זה שעשיתי על הוידוי הריגה, אני זוכר. אני זוכר איך הוא נראה. זה סיפור על אחד חייל. זה היה ונגמר, אבל שנתיים אחרי הוא נזכר. בלילה הקר שבו נתנו לו, נתנו לו סוף סוף להסתער. אז אל תביא את אי שם, רק לא עיניי. אוקיי, זה פה. זה פה, הגענו. זה. כל כבוד, אמן. אנחנו פה. וואלה? וואלה. וואלה, וואלה. לגמרי, וואלה. זה איפה שאנחנו עומדים, זה איפה שהיה המחסר. איזה קטע שני פה, יאללה. אני רוצה סיגריה. כן, אני גם רוצה סיגריה. טוב, אני רוצה, אה? לא יראו אליי, אני מקווה. טוב, בואו נחפש איפה התחבנו, לא? תראה, אין פה כלום. תראה, זה אחלה לונג שאת מסדר לך, פיליפ. זה מרגיש לי כאילו אני לא מספר את הסיפור במדויק, כי לא דיברנו על זה כל כך הרבה פעמים.
ו... ושאני מספרת את זה בקצת ציניות, כי כל המאורע הזה נראה לי ציני, ואולי קצת קשה לי להתמודד איתו, כי מצד אחד אני אמורה להיות אמפתית כלפיך, מצד שני זה נראה לי אבסורדי שאני אמורה להיות אמפתית. למאורע הזה. זו שותפות שהתחילה פתאום, זו שותפות שאולי לא כל כך במקום. אשתי מבקשת שלא אצלם אותו כאן בסלון. היא אומרת, זה לא חומר לסרט. לא ברור לה לאן זה מוביל, לשמה לעזור לו למצוא את השביל. זה סיפור מלוכלך וזה לא מחזמר בגרוש. היא אומרת, זה לא חומר לסרט. משחק את תפקיד החוזר בתשובה, ואתה לכאורה רק משקיף. הוא ממרק את עצמו דרכך, ואתה תגרד מזה עוד סרט חריף. אז תפסיק לפלרטט עם הרע, אתה והוא לא באותה הסירה. ותבטיח שלא תצלם אותו כאן בסלון. היא אומרת, זה לא חומר לסרט. אנחנו מגיעים, מתמקמים, אני הייתי הקשר של המפקד יחידה שלי. הוא מוביל את הכוח. הוא מוביל את הכוח, מפקד יחידה. אנחנו שם, מחכים. קור אימים. אני רעדתי, כאילו הייתי, ישבתי על הברכיים, רעדתי בטירוף גם מהקור, אבל גם מהפחד. ואז התעפצתי לי לאיתי, נרדמתי קצת. והעירו אותי, וכאילו, ופתאום שמעתי, מזהים, אני מתעורר, ואני עם הגב אל, אל המחסום, כאילו, אני מחפה לאחור, ואני מבין שהם מגיעים, אני מסתובב כזה אחורה, אני לא משרואה אף אחד, כאילו, לא הייתה לי זווית, וגם זה היה טעון מורכב להסתובב עם כל הקשר, ואז אנחנו הולכים לעלות מול, לעלות לקבל אישור מול המפקד גזרה, לא יודע מול מי, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה, ואף אחד לא עונה. והם כבר ממש מתקרבים, אנחנו 20 מטר מאיתנו, והמפקד היחידה שלי מדווח שנתקלנו, ואנחנו, ונותן אישור לפעולה. ואז הצלפים, עכשיו, כשהם יצאו, שנייה. אבל לא נתקלתם. לא נתקלנו, זיהינו אותם. להתקל על זה שיורים עליך, לא ירו עלינו. כי אנחנו התחבנו כאן, והיה לנו... כאילו היינו פה, ישבו כולם ככה, כזה על ה... מעבר ל... כאילו, על החומה. אני הייתי... אני הסתכלתי אחורה, כאילו. ואז עלו כל ה... כאילו, עלו... לא ראיתי אותם, הייתי עם הגב בכלל. כאילו, אני הסתכלתי, ראיתי כאילו, רתק אחורה, כי הייתי קשר. והם עלו, הסתובבו, כאילו, מעבר ל... מעבר לחומה השנייה, למחפורת השנייה הזאת. ואז זינקנו עליהם החוצה. ירינו, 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 ירינו.
כאילו, רצתי, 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 רצתי. איזה קטע, אני צריך את הבור הזה בכלל. אוקיי, עכשיו, כאילו ממש איפה שהאוטו היה את המחסום, ולפני, איפה שמתחיל השרוף, כאילו, אתם רואים את המקום הראשון ששרוף בו? אז שם היה, כאילו, לא יודע, איזה סמי חומה כזאת, או אני לא, אולי בולדר, אני כבר לא זוכר מה. אבל כאילו, איפשהו פה בדרך, אז ירינו, אז כאילו אני פגעתי באחד שהיה שם, והוא נשכב, והיה עוד... שוטר פלסטיני שרץ לתוך בניין של פח גלי. והאום שנפל, שאני יריתי עליו, אז כאילו עוד איזה מישהו לידי ירה בו ואומר לי, וואי, פגעתי בו, פגעתי בו, משהו כזה, כולו בהתרגשות. והוא שוכב מאחורי טרסה שמבצבץ לו החלק גוף התחתון, נגיד מהבטן ומטה, הרגליים. ואנחנו עומדים שלושה אנשים ומחוררים את הרגליים האלה. יורים בהם ויורים בהם ויורים בהם, כולנו, אני גם, ואז המשכנו הלאה לחבר'ה שרדפו אחרי הבחור לפח הגלי, שבצדדים שלו היה שני בלוני גז. ונוססנו כולנו את הפח גלי הזה, ואז הוא התפוצץ. כל הפח גלי התפוצץ והתחיל לברור מבפנים. הרגליים האלה של האומלל. ואז... החום מגיע עד אליכם, איך זה, מה... החום מגיע עד אליכם. אתה חפר את זה, זה קצת סטרילי. כן. אבל... לא נבהלתם שאתם בעצם הולכים ל... אוקיי, אז אנחנו... כאילו, אני, כשאני רצתי בקדימה הסתער הזה, אני ראיתי את עצמי בכלל מלמעלה. כאילו, אני ראיתי את עצמי מלמעלה, ורואה את עצמי מלמעלה. תוך כדי שאני כאילו מדמיין את עצמי רץ באיזה מבט של ציפור. אני, הראש שלי חושב, יום, איך, איזה מגניב, תראה איך הגוף שלי מתפעל לבד, בום, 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 מחליף מחסניות, לא מרגיש את הכאב, כאילו, הגוף הוא כמו איזה רובוט, וזה מרגש. ואני מסתכל מסביב, אני רואה את כולם רצים, וזה כיף, וכולם מחייכים, מה זה מחייכים? לא אבל כולם עם אדרנלין, ועם באפר, כולם באפר. כולם ממש סוחים, וכשאנחנו יורים ברגליים האלה, זה ירי של שמחה ממש, של טה-טה-טה-טה, ועם חיוך על הפנים. ואז הולכים אל כיוון הפח הגלי הזה, ויורים בו. פגעתי בו, פגעתי בו. ויורים, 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 ופתאום הוא מתפוצץ, כאילו, התגובה שלנו זה לא אוי ואבוי, זה וואו, כאילו. זה התגובות, כאילו, המצב רוח הכללי... היה כמו הטיול בלון הפח. הוא כיפי. כאילו... כן אמרו לכם שאתם יוצאים לפעולת נקמה. כן, בעיניים עצומות הלכתם אחרי זה ועשיתם את זה, ואתה אמרת שגם נהניתם מזה איפשהו. הייתם כל כך משובשים שיכלתם ליהנות מדבר כזה מזעזע. כן. וכן, כל אחד, כן, אתה, אני חושבת שאתה, שאי אפשר להתחמק מזה שאתה אחראי על הרגשות שעלו לך באותו רגע, ועל זה שלא חשבת לרגע. אם זה נכון או לא נכון, אפילו לא עלה במחורה המחשבה הזאת שמה אנחנו עושים, את מי אנחנו הורגים, למה אנחנו הורגים, למה אנחנו נהנים מזה. אז אי אפשר להאשים הכל את הגוף שגידל אותך. זה ברור שזה עלה לי, כל השאלות האלה ברור שהם עלו לי. עלה לי למה, איך אני נהנה מזה ולמה אנחנו הורגים ו... כל מיני כאלה, אבל זה לא... את יודעת, נגיד אם את עכשיו צריכה לספר את הסיפור שלי דרך העיניים שלי. נגיד, לעשות חיקוי שלי. אז תראה, כאילו אם הייתי עכשיו מדריך אותך בתור שחקנית לעשות את זה, הייתי אומר לך, כאילו צריך ללכת לאיזה מקום שהוא גם אכול רגשות אשם, אבל גם כשהוא היה בסיטואציה, הוא היה באמת בלי שום, כאילו כלים, כאילו בלי שום יכולת לעמוד נגד זה. אני מבינה מה אתה אומר, ואולי כשחקנית הייתי מאוד מנסה להיכנס לדמות הזה, אולי היה קשה לי, כי... לא יודעת, אולי בעיניך זה, או בעיני אחרים, הרבה אחרים, זה יראה כאילו אני איזו תמימה ו... או לא יודעת מה, צבועה אפילו, או יפת נפש, או לא משנה מה, כי אני פשוט לא מבינה איך אפשר להרגיש באותו רגע באמת איזשהו שמחה, הנאה, הרפול חושים הזה, אני באמת לא מבינה.
ושוב פעם, אם אני מנסה להיכנס כשחקנית לדמות הזאת, אז אני אחשוב על רוצח, על משהו סייקוי. כאילו, באמת, על איזשהו... על... ליידי מקבט כזה, לא יודעת. לא ראיתי ליידי מקבט. לא, זה מחזה. כן, לא ראיתי. משהו כאילו לגמרי... מה, אז בוב, את חושבת שאני רוצח? אני לא... אני... מה? לא, אני לא... אני... לא, אני לא חושבת שאתה רוצח. אבל ברור לי למה, ברור לי מאוד למה המשפחות של האנשים האלה שהרגתם... כן. אני אפילו לא... מעניין, כאילו, מעניין אותי, אתם בכלל... מישהו ממכם או המפקדים, מישהו טרח להגיד עליהם מי הם, מה הם, איך קוראים להם, בני כמה הם, מי המשפחות שלהם? לא, מה זה, אף אחד לא ידע. אף אחד לא ידע. בסדר, אז כאילו... מה, אבל אני היום המסכה הזאת, בגלל שאני מפחד מזה. נכון, אבל... אף אחד לא ידע. ברור שלאנשים האלה יש משפחות וחיים, ואני, ברור לי גם שהאישה של האיש הזה שמת, והילדים שלו רואים אותך כרוצח. ואת? מה ואני? את רואה אותי רוצח. באותו רגע שסיפרת לי פעם ראשונה את הסיפור הזה, אז איפשהו, ממש נבהלתי, כאילו ממש נבהלתי, לא רציתי להאמין שאתה מספר לי את זה, כי איפשהו עלה בי המחשבה הזאת של... האיש הזה שמולי, כאילו, אשכרה הרג מישהו. מה זה הרג? רצח, זה רצח, זה נקרא רצח. הוא רצח מישהו, כאילו, זה היה בכוונה תחילה, זה היה רצח. הוא לא היה מחבל, זה לא היה מ... זה לא היה מ... התגוננות... הרג מהתגוננות, זה לא היה במרדף, זה לא היה שהוא היה מחבל, זה לא... כלום, פשוט עמדו שם ועשו את העבודה שלהם, וכנקמה הרגו אותם. אז זה רצח. ואתה היית חלק מזה. אז בוא אני אגיד לך, זו סיטואציה מאוד מורכבת, אני גם... אני לא מספיק, נראה לי, יודעת את הפרטים, או מבינה את עומק הדברים, איפה שאתה היית נמצא, או אני מבינה בצורה שלי, אני בטוחה שאתה רואה את זה אחרת, אבל איפשהו, כל מי שהיה שם, ו... זה לא משנה אם הוא הרג פיזית מישהו עם הרובה שלו, או רק ירד, כאילו, זה לא משנה, אבל כן, היה שם... רצח. היה שם רצח. ואת סולחת לי? אוי, אני מסתיר רוצח, אוי, בתוך הסרט שלי. מעצמך לעצמך או מהאנשים שזה קרה, וזה כבר לא יקרה. אני כאילו, מה כאילו? סתם בשביל הקטע, אוקיי, נגיד. אוי, אני מסתיר רוצח, אוי, בתוך הסרט שלי. הוא רצח מישהו. לא, זה כאילו, זה דורש איזה מקום שיסלוח לי. או לקבל אותי, או... זה מה שאמרתי, שבהתחלה זה היה מאוד קשה לי, גם בגלל זה נראה לי שלא דיברנו על זה כל כך הרבה, או לא נכנסנו על זה יותר מדי, וכל מיני כשנכנסנו על זה, אז או שרבנו, נוצרה איזה קריאות וריחוק, נוצרו איזה קריאות וריחוק גדולים. גם עכשיו. אוי, אשתי אומרת שאוי, אין מחילה לרוצחים. עצם זה שאתה מתעסק עם זה וזה אכפת לך וזה מטריד אותך, אז זה כבר חצי נחמה. אוי, אשתי עוברת שאוי, אין מחילה לרוצחים. היית אתה, אבל לא היית מתעסק עם זה ולא היה מטריד אותך ולא היית חופר בזה ועכשיו מתעניין בלעשות על זה איזשהו סוג של סרט או... בקיצור, אתה מוציא את זה החוצה, כאילו, זה מטריד אותך, אתה חושב על זה, אתה מתעסק בזה. ואם לא היית עושה את זה, וזה לא היה מטריד אותך, אז לא נראה לי שאיפשהו... זה היה כאילו איזושהי... זה היה מין חוויה מהעבר, סיפור כזה, שאתה לא יודע ממש מה לחשוב עליו. בקיצור, זה לא הסיטואציה, זה לא רלוונטי, אבל... אוי, אבל בינינו יש, אוי, יש מחילה. עובדה שאוי, אני מסתיר, רוצח אוי, בתוך הסרט שלי. ואז התקדמנו לשם, כאילו, הצטמצמנו כזה כל הכוח, והשני נגביסטים שהיו מקדימה אמרו שהם ראו מישהו שנכנס לתוך ה... כאילו, שרץ ונכנס...
כאילו ברח על הכביש וכנראה נכנס לתוך השטח המגודר. ואז רצנו לשם, אני והמפקד שלי ועוד איזה מישהו. אוקיי. עכשיו כל ה... כאילו, עכשיו יש פה בוסטן מהמם, אבל אז לא היה פה כלום, היה סתם מלא בולדרים כאילו וזה. והגענו לכאן ואני נשענתי על, על החומה כאילו, והוא עלה לי על הרגליים, וירה, ירה, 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 ואז התחלפנו, ואז אני זיהיתי כאילו איזה מישהו שוכב שם, למרות שלא באמת זיהיתי, וירינו, ירינו, ירינו עליו, מעבר לחומה, שלא היה לה את כל הקרם הזאתי. ואז זיהינו אותו וחזרנו אחורה לשם, לבחור ההוא ששוכב. ואז באתי, כאילו אמרו לי, איך לעשות על הוידוי הריגה, הסתכלתי, הוא היה מחורר מכל כיוון. מין, כאילו איש בן 55 עם שפם לבן, כאילו איש מבוגר, קצת שמנמן, שבאמת מכורה מכל כיוון, ברור שהוא לא חי, ואז רציתי לבדוק עליו אם יש לו נשק, ובאתי להרים אותו, והשני נגביסטים שהיו מולי ועשו לי חיפוי, הם התחילו לעשות לי איכס, אתה נוגע בו עם הידיים? אני נוגע בו עם הידיים, איכס, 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 איך אתה נוגע בו? ואז אמרתי, וואי, באמת זה נכון, אני לא מה שרוצה, אחרי שכבר נגעתי בו, אני לא רוצה שרוצה לגוע בו עם הידיים, ואז עשיתי להרים אותו עם הרגל, להפוך אותו עם הרגל, וזה לא ממש הלך, אז כאילו הפכתי אותו חצי עם הרגל, חצי עם היד, כזה חצי גוף, צד אחד, ואז הצד השני לוודא שאין לו נשק, ולא היה לו, היה לו נשק. עכשיו זה ממש הגעיל, כאילו, זה פעם ראשונה שנגעתי ב... פעם ראשונה שראיתי בן אדם מת, ופעם ראשונה שגם נגעתי בגופה, והיה לזה מין מרקם... זה מה שאני בעיקר זוכר, אני זוכר איזה מין מרקם כמו, לא יודע, משהו כמו ג'לי, משהו כזה, משהו רך כזה, שהרגשתי שאם, כאילו, שזה מחליק לי מהיד, או שאם אני אלחץ חזק מדי, אז כמו ג'לי יזרום לי מבין כל האצבעות של הידיים. זה הגיל אותי, באמת. ולא היה לו נשק, ואז התקפלנו בחזרה. אז איך אפשר לשיר על זה? במקום להתנער מזה, במקום פשוט למסור אותו, במקום להתנער מזה,
אחרי שנת הדיבור שלי, כאילו את היית. כאילו זה אתה או כאילו אני עושה עכשיו הצגה של... כאילו זה אני. מה זאת אומרת? אני לא יודעת איך עושים את זה. את שמעתי לספר את זה כמה פעמים. אין לי סיגריה. מה? הלכנו... כן? אני לא אספר את זה אחרת, נראה לי. הלכנו. אבל אני לא זוכרת את הפרטים אחרת. מה אפשר? דמייני אותם, תמציא. טוב. תמציא. תספרי לי, נו. רגע, אני חושבת. אז המפקד שלנו העיר אותנו בלילה, ו... זה יופי, יופי של כל גברי. ו... היינו כזה ממש עייפים מהסיור שעשו לנו יום לפני כן, ישן איזה שעתיים. ו... אני לא עושה את זה טוב. זה היה מצוין. באו, העירו אותנו, אמרו לנו חמש דקות להתארגן, לקחו נשק, קחו הכל. לא פעמים שלא הייתי בצבא. עלינו על אוטובוסים, בכלל אני ישנתי כל הדרך. טוב, די, בלי הכל הזה, זה מבלבל אותי. ישנתי כל הדרך, התעוררתי, רק שמעתי במיקרופון, יאללה, הנה הרגע שלכם הגיעו. הגיע, חיזקו ואימצו. תורכם... אוקיי, בלי תורכם. אני מנסה לחשוב על משפטים כאלה, וזה לא יוצא לי. מה, משפטים גבריים, צהליים כאלה? כן, כן. כמו מה? כמו... המשפטים האלה שאני לא יודעת להגיד אותם, נו. נו, כל מה שהרגשת שאמרת שהייתם כזה... אנחנו הולכים לכבוש את הגבעה. לחסל את האויב. בקיצור, הגענו, ראינו איזה חבורה של ערבים. הבנו מה המטרה שלנו, כל מה שרצינו זה רק... לתקוע אותה. להשחיל להם כדור בתחת. כולם היו מאוד מרוגשים כאלה, ואני, מה זה, לא בא לי לעשות את זה. אתה מוחק את ה... איזה היה? לא, זה, אני... הגוף שאני רוצה להיות הוא, אתה מבין, אני נלחם בזה ש... מחית? שהם מוחקים אותה. באמת? לפחות זה מעסיק אותו. זה קטע, אין פה כלום, כאילו. והוא מתחבט בזה. לפחות הוא מתחבט בזה. שהוא הפך אדם לקטע. אפס זה בסה מי שישב פה, עושה את כל האקשן והוא נהנה מזה ועכשיו הוא מתחבט בזה שהוא נהנה מאשים אותם שהוא השתתף בזה הוא רצה להשתתף בזה
שמח להשתתף בזה. אם עכשיו היו מתחילים לראות עלינו, זה היה סמלי. כאילו הייתי, הייתה פה איזו סמליות לכל האירוע הזה. עכשיו היה יוצא הבן של ה... אבל בסוף מי נהנה מזה? אני נהנה. בית בזה שהוא נהנה מזה אך האמת שזה אוכל אותי שזה דוחף אותי לשיר על זה חבר'ה שחיפו עליי זרקו רימון לתוך הפח הגלי הבוער והלכנו ברחנו משם והגענו להתנחלות שממנה יצאנו ונשכבנו שם בכניסה וחיכינו 7-8 שעות עד שיבואו לקחת אותנו משם ואז לקחו אותנו ונסעתי הביתה ויצאתי לדייט עם קרים לערב להקות צעירות שרואים את חבר שלי הופיע שם תנח לופה. לא טועה. כל האירוע 20 דקות. איזה אירוע? כל מה שקרה, כל הסיפור הזה מהרגע שזה התחיל. לא, אמרתי שחקית 7 שעות. לא, בלי לחכות לפני ואחרי. כל הקטע של האש וזה, 20 דקות. שוטרים, נכון? מי שוטרים? כן, שוטרים פלסטינים. אז מה הם עשו באותו זמן? הם ברחו. הם צעקו עוד משהו? אני לא זוכר שמעתי אותם. זה אוקיי. חשבת עליהם באותו רגע? מה, על המשפחות שלהם? לא יודעת, על מי הם, על מה הם, על מה הם מרגישים, על... לא. כאילו, מה הם היו נראים לך באותו רגע? אני בקושי זיהי, אתה יודע, רק מזהה מן כתמים אפורים כאלה שרצים. אבל מה חשבת באותו רגע? כאילו, חשבת, הנה אני הורג בן אדם, או הנה אני הורג מחבל, או הנה אני הורג ערבי, או הנה אני... או לא חשבת בכלל, כאילו מה... לא, אתה לא חושב, זה כמו לראות, זה כמו באימונים. אתה בכלל חושב על זה שזה בן אדם וכאלה. אבל זה לא כאילו ששמענו צעקות של כאב וזה, כלום. למה לא? היה להם ככה ברעש מהעיריות. והיה מישהו שניסה כאילו, לא יודעת, להרים ידיים או משהו כזה? לא. זה לא יעזור לי, אני אומרים בו. ואחרי שסיימתם וחיכיתם 6 שעות לאוטובוס שיקח אתכם, אז דיברתם על זה? ברמת הצ'פחות, ואני באתי פה וראיתי אותו רעת וזה, ויריתי בו, וראיתי איך הוא נראה, וזה, ופה, וככה, ברמה הזאת, אבל גם זה היה איזה חצי שעה, אז די נמנמנו. ולרגע אחד לא דיברתם על מה זה הפעולה הזאת בכלל, או מי הם שצריך להרוג אותם? אחרי זה, כשחזרנו כבר, אז ביחידה זה היה כאילו ה... זה היה כאילו קראו לפעולה הזאת הטבח או משהו כזה. וזה הומור שחור כזה. נו, וזה לא עשה לך לרגע רגשות אשמה? זה לא עשה לי רגשות אשמה במובן הקלאסי של המילה. זה לא עשה לי רגשות אשמה במובן של כאילו... אוי, השוטר הפלסטיני המסכן הזה... כאילו, לא חשבתי עליו בכלל בתור אינדיבידואל. אבל ברור שאם זה היה הפוך, אז הייתם רואים את זה בצורה מזעזעת.
אני זוכר שחזרנו אחרי זה לתוך היחידה הזאת, לתוך הבסיס, אחרי שלהם הרגו את השישה החיילים, וכולם בכו, כאילו, כל הבסיס בכה עליהם. אני זוכר, היו איזה שתי פקידות שישבו בחוץ, פשוט מררו בבכי. ברור, מה, זה לא ממעיט בערך ההרג של החיילים, כאילו, זה אנשים שמתים, זה מזעזע תמיד. אני אספר שנייה משהו אחר, חכי. אני אספר משהו אחר. הקצר, אבל אני זוכר שהתמלאתי בתחושה של גאווה. כאילו הרגשתי שאני עושה משהו שהוא בסדר. אבל אפילו לא שהרגת את מי שהרג את החייל הזה שבחרו עליו. ממש לא. הרגתי מישהו שלא קשור לכלום. נכון. וסתם עשה את העבודה שלו. אתה יודע, זה גם יש על מה לדבר כשאתה הורג מישהו שהרג מישהו אחר, אבל... אבל הוא, מה הוא קשור כאילו? איזה גאווה יכולה להיות? לא יודע, משהו כמו... אתה תופס את עצמך בתור במלחמה, כאילו. לא אני אגיד לך, זה... כאילו יש הבדל מאוד גדול בין איך שראיתי את זה אז לבין איך שאני רואה את זה היום. או בין כאילו המקומות, הכישורים המחשבתיים שהיו לי אז לבין הכישורים שהיו לי היום. כאילו אז אתה חייל, אתה... כאילו אתה במלחמה. אז כל מי שממש בצד שלך הוא טוב, וכל מי שבצד השני הוא רע. כמה שוטרים בסוף נהרגו? שניים. לא אמרת ארבע פעם? לא, אמרתי שהיו אמורים להיות שש, אבל אני יודע בוודאות שהרגו שניים. ובמקומות האחרים שגם עשו את זה, אז גם נהרגו? כן, יותר אבל. אז כמה בסוף מתו באותו יום? בכל הזה, אני לא יודע. בואי תספרי את בואי נפתח את זה. למעלה.